הנוסח המקובל, הנפוץ, הידוע, של הדוגמה האישית הוא, שאם אדם בעצמו לא מראה לילדים שלו, לחניכים שלו, דוגמה אישית נאותה, לא יועילו דיבוריו, שיחותיו, הרצאותיו, הטפותיו, כל זמן שהוא עצמו אינו נאה דורש ונאה מקיים, אלא נאה דורש ולא נאה מקיים. כך זה נתפס, כאילו בעיית הדוגמה האישית היא בעיה שהילדים תופסים, אם אנחנו חלילה צבועים, תופסים אותנו, ולכן הם לא מושפעים ממה שאנחנו אומרים. כדי להתייחס לטיעון הזה, אני אביא קודם כל סיפור, מיני סיפורון, עתיק ימין כבר, אצלי לפחות, בלה מרוב ימים, שהוא לכולי עלמא דוגמה קלאסית של נושא הדוגמה האישית. סיפר לי חבר, אב צעיר, גם אני הייתי פעם צעיר, על שיעור בחינוך שהוא קיבל מביתו בת 4. הילדה הייתה חולה מעט, היה אסור לה ללכת לגן, ומטבע הדברים, כיוון שהוא רק אברך ואשתו מורה, אז ברור מי יישאר בבית, כן? זה ברור מאליו כמעט. אני נשאר בבית לשמור על הילדה, ישב ליד השולחן וקרא, למד, והילדה שיחקה בפינת החדר עם הבובה, וכך הוא מספר, הוא אומר, פתאום שמעתי אותה צורחת, לא צועקת, צורחת, בזעם. כבר 1000 פעם אמרתי לך לא לעשות את זה, נכון? טיפשה אחת, עכשיו תקבלי עונש נורא והיום. הוא אומר, הרמתי עיניי בהפתעה, אני רואה את הבת שלי מטלטלת את הבובה, טלטלה עזה, וכולה זעם וחרון אין אונים. הוא אומר, זה היה בשבילי, אני חושב שהייתי בהלם באותו רגע. לקח לי שנייה להתאושש, קראתי לה, היא כמובן מיד נרגעה, ניגשה אליי בראש קצת מבויש, מושפל, ומבט קצת מבויש. אני שואל אותה, למה את צורחת? אז היא מנסה להרגיע אותי, היא אומרת, זה רק במשחק. אני אומר, אבל איזה מין משחק זה? במשחק את צריכה לצרוח? היא אומרת לו, כן, כי במשחק אני אימא. זאת אומרת, ואימא צורחת? היא אומרת, כן, כשצריך. הוא אומר, כנראה הייתי עדיין מבולבל, כי היא ראתה שאני לא מרוצה מההסבר, היא לא הבינה שאני חושב על דברים אחרים, אז היא המשיכה להסביר לי. היא אומרת לי, רק לילדים אסור לצרוח, אבל לאבא ואמא מותר. והבנתי שיעור בחינוך ועוד חינם, כדרכנו מבקשים עוד אחד, אז שאלתי אותה, מה עוד מותר לאבא ולאמא שלילדים אסור? חושבת שנייה ואומרת, לאכול ממתקים מתי שרוצים. זה בסדר, נכון, זה לגיטימי, רק אולי כדאי לרשום לעצמנו באיזה מקום שהאוזניים המוזיקליות של הילדים מאוד רגישות לרשרושי הצלופן הנשמעים בחצות מכיוון המטבח. וילדים לא מבינים את העומק שאנחנו אוכלים רק לשם שמיים, לחזק את ההכשרים וכדומה. אז בשביל זה בנו את החדר האטום, כדאי לעשות את זה שם. אבל זה נראה לנו בסדר, נכון? כאן אין בעיה חינוכית, זה גם טעות, תכף נראה. אם יש בעיה זה קיימת גם כאן. מה עוד? ללכת לישון מתי שרוצים. זה ודאי נראה בעינינו לגיטימי. מה עוד? ואז היא אומרת להגיד מילים לא יפות. ושואל אותה איזה מילים לא יפות מותר לאמא ולאמא להגיד שלילדים אסור? אז היא אומרת למשל טיפשה אחת. לאמא מותר להגיד לילדה טיפשה, אבל לילדה אסור להגיד לאמא טיפשה. גם אם זה נכון היא מתכוונת, לא בגלל שקר, כן? אסור להגיד את המילה. כשהצגת את זה בפני אנשים בתחום החינוך, כשהתחלנו חבריי ואני להתווכח על הנושא של הדוגמה האישית, על הנושא כפי שהוא מוכר בציבור, אז שאלתי אם מסכימים לפני שדנו בסיפור, שזה דוגמה קלאסית של נושא הדוגמה האישית, וכולם אמרו בהחלט זה הדוגמה האידיאלית. ואז אמרתי, אם נקשיב לסיפור הזה עצמו, נראה שהילדה הזו לא טענה שאבא ואמא הם צבועים. הבנה שלה הייתה של אבא ואמא מותר, ולילדים אסור. וזה מאוד יסודי, ההערה הזו. משום שלפחות לגבי השנים שבהם הנושא של הדוגמה האישית הוא קריטי מאוד, אנחנו מדברים מרגע שילד עומד על דעתו, איננו יודעים מתי, 2, 3, אולי קודם, עד טרום ההתבגרות, או השנים הראשונות של ההתבגרות, 13, 14,
נגיד לפחות עד טרום ההתבגרות, ודאי עד גיל 10-11, אף ילד רגיל, בבית רגיל, לא יבסס בדעתו איזה מין תפיסה שההורים צבועים. זה פשוט בלתי אפשרי. בלתי אפשרי. מי שטען את הטענה הזו פשוט, או שבחיים שלו לא דיבר עם ילדים, לא שוחח איתם, לא חשב על העניין הזה לעומק. זה סתם אמירה חסרת מחשבה. משום שלא ייתכן בעולמו של ילד שההורים יהיו צבועים, לא משום שהוא מעריץ אותם. מכיוון שהם הסמכות, הם המקור, הם המחוקקים, לא רק מבצעי החוק. אין לילד בגיל 8 תפיסה מוסרית אבסולוטית. ילד בגיל 8 עדיין, ילד מאוד אינטליגנטי, כמו הילד שלכם, לא יכול לקלוט שיש איזה מוסר מוחלט שמחייב את ההורים. מאיפה ילד יודע שיש דברים שאסור ויש דברים שמותר, יש דברים שראוי ויש דברים שלא ראוי? המקור היחיד זה ההורים. וגם אם ההורים מלמדים אותו שהשם אמר, מי אמר שצריך לשמוע בכל השם? גם זה, הסמכות הטבעית זה רק ההורים. אז אם ההורים הם המקור והסמכות, יש כלל בלשון הגמרא שהפה שאסר הוא הפה שהתיר. איך זה יכול להיות צביעות? אין איזה מקום, לא בגלל שילד מעריץ את ההורים שלו, בגלל שזה לא שייך לו במסגרת הזו. אם אני בעל הבית על משהו, בעל הבית מוחלט, אני קובע את החוקים, ואני אומר כן ומתנהג לא, את יכולים עכשיו על 1000 דברים, שאני מבולבל, שאני לא עקבי, אני לא יודע איך תנסחו את זה, אבל איך תנסחו את זה, סליחה, אבל לא יכול להיות צבוע, זה ברור. נניח שכולכן יודעות שהשעון הזה שלי, נניח, שזה ברור לכם כשם שבצהריים זה השעון שלי. עכשיו אני אומר שאסור להשליך אותו באוויר. אפשר לדבר עליי כצבוע? זה שלי, אני קובע מה לעשות איתו, נכון? עכשיו אני אומר אסור להשליך, ואני משליך. המסקנה הראשונה שכל ילד יגיע אליה, כשהוא בכלל נוכח בפער בין מה שההורים אומרים לבין ההתנהגות שלהם, המסקנה הראשונה שילד יגיע אליה, זה בדיוק כמו הסיפור של הילדה. להורים מותר ולי אסור. וזה עדיין לגיטימי. יש הרבה מאוד דברים שבאמת להורים מותר ולילד אסור. מה קורה בשלב הבא? כשילד קצת יותר גדול, והוא שומע גם מהסביבה, מורים, מורות, וגם ההורים עצמם, שגם להם עצמם אסור. אבל עדיין הסמכות זה ההורים. עכשיו תתארו לכם את הסיטואציה המוזרה הזו. השעון שלי, אני קובע באופן מוחלט מה לעשות אותו, ואני אומר אסור להשליך אותו באוויר, אפילו לי אסור, ואני משליך אותו. איך ילד יפרש את התופעה המוזרה הזו, את הסתירה הזו? דבר אחד ברור, הוא לא יגיד שאני צבוע. לא שייך צבוע, אתם מבינות? כי אין משהו שמחייב אותי, זו החלטה שלי. כאן אנחנו נוגעים בשורש האמיתי של הבעיה של הדוגמה האישית. הילד נוכח עד מהרה שהעולם מורכב משני מישורים, שתי פלנטות, שתי מערכות התייחסות. מערכת אחת זה מה שאומרים, מצהירים, מדקלמים, מייצגים, ויש את החיים עצמם. ושתי המערכות האלה יכולות להיות שונות זו מזו, ואפילו סותרות זו את זו. כלומר, כשאני אומר לו, אסור לזרוק את השעון, גם לי אסור ואני זורק, אז הוא מבין שיש איזשהו אינטרס שאני אגיד שאסור, ויחד עם זה לא מפריע שאני עושה. כאן נעוץ שורש הבעיה של חינוך לערכים. הסיבה של הכישלון של החברה המודרנית בתחום. הייאוש שלהם, וגם החולשה שהתבססה אצלנו מאוד. החולשה בחינוך. הבעיה בחינוך לערכים היא שכל מערכת, רוב, אם לא כל, אפילו בבתים הטובים מאוד, רוב מערכת על למידה של ערכים וכללי התנהגות נעשית במסגרת בית הספר. זה מסגרת של למידה שאפשר להיבחן על זה ולתת ציונים, ויש את החיים עצמם שהם מנותקים. ולכן יכולה לשבת ילדה בכיתה ולשמוע כל מילה ולהיבחן על זה ולהשיג ציונים, אבל זה לא מתחבר לחיים. זה שלך המערכת הייצוגית. נכון שהילד תופס שיש פער בין המערכת הייצוגית למערכת החיים, אבל זה לא צביעות, זה טבעם של החיים שיש בהם צורות ייצוג שונות. נניח שהילד שלי עומד כאן בהרצאה, הוא רואה אותו עומד לפני ציבור, חליפה, כובע, מדבר בשפה מסוימת, בצורה מסוימת, ונניח שאחרי צהריים אני יושב איתו בבית, בלי חליפה ובלי כובע, ומשחק איתו עם מכונית צעצוע. הילד יחשוב שאני צבוע? הילד מבין שזה
סוג של ייצוגיות. יש צורה שבה אדם מייצג את עצמו בציבור, ויש את החיים הפרטיים האישיים שלו. כשילד מתחיל לתפוס כך ביחס לערכים, שאנחנו אומרים הרבה דברים, מלמדים הרבה דברים, מצהירים, מייצגים מין תפיסת עולם תורנית, וחיים שונים, נוצר כאן סדק שיכול למוטט את כל תהליך הלמידה והחינוך, לפחות בחברה המודרנית, בחברה שבה רוב העיסוק לזה נעשה בכיתות בבתי ספר. כי הילד לומד ולומד ולומד, אבל כל פעם זה נופל בסדק הזה. הוא לומד וחי, לומד וחי. הבעיה בחינוך לערכים זה איך ממזגים את זה. איך אנחנו מביאים למצב שבו כל מה שמלמדים נהפך חלק אמיתי מהחיים. זו הבעיה, אנחנו עוד נחזור לזה, יש לנו עוד כמה טיפולים בנושא קודם. אני רק רציתי כבר בפתח הדברים להציג את הנושא. זה ההצהרה הראשונה והחשובה. בעיית הדוגמה האישית איננה שהילדים חושבים שאנחנו צבועים, כי הגיל הקריטי של הדוגמה האישית הוא דווקא בשנים שבהם ילד לא מסוגל לתפוס את זה בכלל. והבעיה האמיתית היא פחות גלויה לעין ויותר חמורה. הבעיה האמיתית היא שהוא תופס שהחיים מורכבים בשני דברים. אנחנו יכולים לחיות חיים מסוימים ולהצהיר ולייצג. לייצג זה לא רק לעשות רושם. כמו שאמרתי, הילד שלי לא חושב אם אני עומד בהרצאה שאני מעמיד פנים או משחק. זה התפקיד שלי בהרצאה. לכן הוא גם יכול להיות מאוד דתי, נגיד בחודש אלול, או אם הוא פחות מחמיר, לפחות בראש השנה ויום כיפור. ויחד עם זה מנותק מערכים כמעט נבוב בחודשים אחרים, ולא להרגיש באיזושהי סתירה בלתי אפשרית. כי אלול זה זמן שכולנו מייצגים יותר את הדמות היותר דתית, והדר שמתקרב עכשיו זה החודש שבו מייצגים אולי יותר את הדמות היותר האמיתית, אני לא יודע, אבל בכל אופן את הדמות של החיים עצמם. וכל פעם שיש לנו בעיה בערכים, בכל נושא, יש בעיה בצניעות, מלמדים עוד צניעות, מלמדים. מה זה עוזר הלימוד? אתה יכול ללמד טונות של מסות של ערכים, אבל אנחנו צריכים חיבור. אין קשר בין רמת הלימודים לרמת הביצוע, זה אנחנו יכולים להוכיח במחקרים מבוססים מאוד בעולם שלנו. האשליה של מוסדות חינוך מסוימים, שאם ילמדו יותר על הנושא, יצליחו להגיע ליישום יותר מובהק, היא לא נכונה בעליל. לא רק שהיא לא נכונה, עוד נראה שלפעמים היא מזיקה. לפעמים העיסוק הלימודי הרב, ברמות שלא מיושמות בחיים, מרחיקה את הביצוע ולא מקרבת אותו. אנחנו עכשיו מציעים להפסיק ללמוד, אנחנו מציעים את הבעיות. את הדרך, את האמצעים, את הפתרונות נציג בסוף הנושא, לא בתחילתו. אם כן, זו ההקדמה הראשונה. הבעיה של הילדה הייתה להורים מותר ולילדים אסור, וזה לא בעיה מוסרית כמובן. בשלב הזה אין בעיה מוסרית בעצם. אין בעיה מוסרית. ולכן גם אמרתי, מבחינתה של הילדה אין הבדל בין האיסור לשקר, האיסור להעליב, האיסור ללכת לישון אחרי הזמן, והאיסור לאכול ממתקים. מכיוון שהעוצמה של האיסור והחומרה שלו לא תלויה באיזו הבנה מוסרית אבסולוטית מוחלטת. הילדה יודעת להעריך את האיסור לפי העוצמה שההורים מציגים אותו. אם האמא מאוד כועסת על זה שהילדה לא צחצחה שיניים, והיא מהירה לה בעדינות על זה שהיא לא התנהגה יפה לחברה שלה, אז העבירה על צחצוח שיניים קולר והיא הרבה יותר חמורה מוסרית מאשר העבירה לפגוע בחברה. כי אין לגלת כלי לעמוד מוסר. הכלי היחיד זה הצורה שאנחנו מציגים את זה. כמה חוזרים על זה, באיזה עוצמה, כמה זה מפריע לנו כשהילד לא מתנהג כראוי. לכן לא היה צריך דווקא להביא את הדוגמה של המילים הלא יפות. זו תפיסה של מבוגר, שמילים לא יפות הוא מבין שזה לא מוסרי, ופתאום הוא רואה יש בעיה. אני אומר לילד שאסור, והוא רואה שאני עצמי עושה. אבל האמת היא שזה אותו דבר. זה טבעו של עולם, והחלק הזה איננו בעייתי, וילדים צריכים לדעת ללמוד לחיות עם זה. שיש דברים שלמבוגרים מותר ולילדים אסור, ויש דברים שבגיל מסוים מותרים ובגיל אסור אחר אסורים. כל בית נורמלי שיש ביותר מילד אחד, הוא רואה את זה גם עם האחים שלו. ואולי עוד הערה אחת. אחרי ששללנו את נושא הצביעות, עדיין אני רוצה להגיד עליו הערה אחת חשובה.
למרות ששמענו את זה כאן, לא מספיק, צריך לדבר על זה הרבה זמן, אבל זה לא יעזור. אני לא יכול לעמוד בכמה משפטים נגד שטיפת מוח מסיבית שמתקיימת לפחות בתפיסה הפופולרית כל הזמן. גם אם זה נכון היה שהייתה איזושהי בעיה של חוסר שלמות וילד מזהה את זה, נניח כשילד מגיע לגיל 11, 12, 13, כבר בתחילת ההתבגרות, תלוי בהתפתחות שלו, תלוי בצורת הבית, באווירה, אבל הרבה מאוד ילדים בגיל הזה כבר מסוגלים לקלוט שההורים לא בסדר. עדיין לא זה האסון החינוכי. אני לא יודע בדיוק להסביר את זה, אולי יותר לא רוצה, אבל המציאות היא שהקדוש ברוך הוא ברא את הילד כך שיהיה מסוגל להכיר בכך שההורים שלו לא מושלמים. אם ההורים נכשלים, אבל הם מסוגלים להודות בכישלון, אנחנו מצטערים, טעינו, לא רק שזה לא משחית את הילד, זה במידה מסוימת גם מסייע לו. ילד שיגדל בבית של הורים מושלמים, יתייאש מהר מאוד מלהיות בעצמו בסדר. אם הוא מתרגל תפיסת עולם שעבודת השם כוללת הצלחות וגם כישלונות, דברים חיוביים וגם שליליים, ויחד עם זה אנחנו מכירים בזה ומנסים לתקן ולהתקדם, לא רק שזה לא אסון, זה אפילו חיובי. אף אחד לא צריך בשביל זה להיכשל, אנחנו עושים את זה באופן ספונטני, במידה מספקת, אולי מוגזמת. אני אומר שעקרונית זה לא יכול להיות הבעיה. ולא היה ככה, זה לפעמים גם נשמע מוזר שמדברים בשפה הקיצונית הזו, כאילו ההורים אמרו לילד שאסור לשקר, פעם אחת, סיפורים כאלה, מאמרים כאלה, פעם אחת ההורים שיקרו ומאז הילד יתמוטט. אין מציאות כזה עלי אדמות, זה הבל, ואם זה היה ככה, אז זה צריך להיות בכל הדורות ככה. אחת הטענות המאוד, אחת הנקודות המאוד מודגשות בתחום הדוגמה האישית, שזו בעיה מאוד חזקה בדור שלנו. כך מסבירים חלק מהקלקולים של הדור. שאנחנו באופן קיצוני הדוגמה האישית שלנו שלילית. ובדורות עבר כולם היו מושלמים. זה בלתי אפשרי. בלתי אפשרי שוב, אם מכירים את העולם של ילד, תפיסת החיים שלו. אין ילד בעולם נורמלי שיגדל בבית ולא יתפס את ההורים שלו משקרים. אפילו שאתם אף פעם לא שיקרתם כמובן מאליו. מכיוון שזה תלוי בהבנה של ילד. יש תהליך התפתחות אצל הילד. למשל, אנחנו יודעים שילד עד גיל 7, פלוס מינוס, לא מבחין ברור בין מציאות לדמיון. כבר סיבה שהורים ישקרו. הילדה ראתה אצל החברה שלה איזה בובה מקסימה, והיא מבקשת מאמא, תקני לי. ואמא אומרת לה, נניח שהיא כילדה מתוחכמת יודעת מתי לבקש את זה, אחרי שאמא שלה מוטשת מהקרבות של להשכיב את הילדים לישון, וסוף סוף נהיה שקט בחדר, והיא כמעט על 4 זוחלת מהחדר החוצה, פתאום הילדה, אמא, תקני לי בובה כזאתי. יש לה עם הכוח עכשיו להתחיל את כל המלחמה, עם היללות מחדש. היא אומרת לה, נראה. הילדה שמעה את ההיסוס, את חוסר החלטיות. מחר בבוקר היא אומרת, את הבטחת לי, והיא משוכנעת בזה בכל ליבה. ואין לך שום פתרון לזה. תגידי לה שהבטחת לה, את מסכסכת את עולמה, ותגידי לה שלא הבטחת לה. זה חלק מתהליך ההתפתחות. ואפילו אם תגיד מישהי שהיא כזאת, שאף פעם לא אומרת נראה, אלא אין דבר כזה, לא צריך את זה. לא צריך שתגידי נראה בשביל שזה יתבצע. בעזרת השם זה עוד יותר גרוע. לא צריך להגיד נראה בשביל שזה יתבצע. מספיק שילדה עם דמיון קצת מפותח, היא הלכה וראתה את זה אצל החברה, והיא דמיינה איך אמא מבטיחה לה, היא תהיה בטוחה שזה מה שקרה. אז גם בבתים, אם יש עוד בתים כאלה עלי אדמות שאף פעם לא נכשלים בשקר, מנקודת מבטו של הילד, זה תמיד קורה. תמיד קורה. כך ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, ואמרתי, אפילו אפשר להסביר סיבות תורניות למה, אבל זה לא הנושא שלנו. רמזתי בעצם על חלק מהעניין, חלק קטן מהעניין. זאת אומרת, ילד צריך לגדול לתוך עולם שבו יש התמודדות. ובעצם זה טבעה של מערכת חיים ערכית, רוחנית. מה שמקדם אותנו בעולם של עבודת השם, מה שגורם לנו לנוע קדימה, זה משום שיש תמיד פער, חייב להתקיים פער, בין האידיאל שאני שואף אליו, בין המטרות שאני מציג לעצמי, בין מה שאני יודע למה שאני מצליח לקיים. המתח הזה, בין המציאות הנוכחית שלי לבין הצורה שבה אני חושב שאני צריך להיראות, הרמה שאני דורש מעצמי, זה מה שמקדם אותי. ואם אתקדם, האופק יתרחק גם כן. אז רמת הדרישות שלי תעלה הבנה רוחנית. זה טבעם של חיים רוחניים, זה היה מאז ומעולם. אמנם זו הערה צדדית כפי שאמרתי, אבל אני אומר את זה רק ביחס לנושא של הדוגמה האישית. אי אפשר
להטיח בהורים האשמה על כישלון חינוכי בגלל שהם לא מושלמים. אנחנו לא דנים כאן בהורים שהם צבועים כשיטת חיים. מי שמלמד את הילד שצריך לשמור שבת ועצמו מחלל שבת, זה ברור שהוא משחית את עולמו, מסכסך את עולמו של ילד, משחית אותו. זה לא הנושא שלנו, זה לא אנשים שאיתם אנחנו מדברים. אבל אם מדובר עלינו שאנחנו נכשלים הרבה פעמים, אבל כשאנחנו מציגים לילדים ערכים, אנחנו רוצים שיקיימו אותם. וגם אנחנו במידה מסוימת רוצים לקיים אותם, רק לא תמיד עומדים בניסיון. לא זה מה שהורס, ואם זה היה הורס, היה צריך להיות הרס מתחיל כבר מי, לא יודע מה, בתקופת האבות. אין לנו השגה איך הם חיו, אבל לפחות מה שאנחנו מבינים, איך נראה בן אדם. הבעיה שלנו היא הבעיה אחרת לגמרי. לא הדוגמה האישית המושלמת שאנחנו צריכים להציג, אלא איך לחבר אצל הילד את עולם הערכים עם מציאות החיים. הבעיה הזו הייתה קיימת מעולם, אבל זה באמת מאפיין, הבעיה הזו החריפה בממדים שלא התארו בחברה המודרנית. הילדים נמצאים כל היום בבתי הספר, הם לומדים, בית הספר הוא מציאות לא ריאלית, הוא לא חלק מהחיים, ואנחנו מבקשים שהם יישמו את זה בחיים ממש. את הנקודה הזו של בית הספר אני רוצה להמחיש כמעט, כי אחרת לא תובן חומרת הבעיה. יש עוד תוספות לחברה המודרנית, צורת החיים, הלחץ בבית שעוד נעסוק בו, אבל עיקר הבעיה המיוחדת של החברה המודרנית, עוד פעם, בעיית הדוגמה האישית זה תמיד האתגר החינוכי, זה יסוד החינוך לערכים. החברה המודרנית החריפה את הבעיה הזו לממדים נוראיים. ממדים כאלה שרוב החברה המערבית הלא תורנית, וגם חלק מהעולם התורנית, יש כבר מלהתמודד עם זה. חלק ראשון של ההחרפה זה המציאות של בית הספר. הילדים והילדות נמצאים רוב חיי ההתפתחות שלהם כשהם ערים בבתי הספר. בית ספר זה מסגרת לא חינוכית, זה מסגרת של לימוד, של תחרות, של הישגים חיצוניים, לא של הערכים. עסקנו בזה קצת, נכון? הסברנו את העיקרון. בואו נמחיש את זה. ילדה בכיתה ג' הולכת לבית הספר, ברחוב החרדי. בדרך, למה הולכת לבית הספר? לשם שמיים, בשביל להקים בית של תורה, נכון? כיתה ג' אני מניח שזה פחות או יותר המטרה. בדרך היא עוברת ברחוב החרדי. הרחוב עמוס, חלונות ראווה, שמפגיזים אותה באלפי הפגזות קטנות. מה זה החיים? לאכול, לקנות, לרכוש, לטעום. צבעים מגרים, ריחות מגרים, המולה של רחוב, מכוניות, אנשים שמתלבשים כל אחד, כנראה בכוונה לקבל את המשיח, אבל כמו ביום הגאולה. כל המערכת הזו שוטפת לה את המוח. מה זה החיים? אכול ושתו ורכוש. לא כי מחר, אין בכלל מחר. עכשיו, זה חי, זה תוסס, זה החיים. אחר כך מגיעה לבית הספר. ההמולה ברחוב נדמה. נכנסת לכיתה. זה מערכת לא מציאותית הכיתה הזו. יושבים ספסנים. ופתאום נכנסת, אני לא יודע איך היא מתמודדת עם זה, זה אחד מפלאי ההסתגלות האנושית. יושבת 3, 4, 5, 6, 7 שעות. שעה אחרי שעה באיזה מין כלא, שבה אסור לה לקום ואסור לה לנוע, אסור לה לשתות, אסור לה לישון. וגם כשהיא רוצה לברוח משם בעולם הדמיון, גם זה אסור לה, כי המורה תשאל אותה מה אמרתי, והיא צריכה להגיד מה שהמורה רוצה לשמוע, לא מה שהיא חושבת. זה יכול להיות החיים. עכשיו תראו לכם שהמורה בכלל מדברת על ערכים, לא לכל המורות יש זמן, כי צריך להספיק. אבל נניח שהיא מדברת על החיים. השפה שלה אפילו היא לא ריאלית. בנות, דנה לכם, נעשה זה קצת עברית יותר משכנעת. מה לכן הבלי החומר העכור, היא מקפידה על תשלום דגש לפני העין גרונית. לא החומר העכור, אלא החומר העכור. נכון? זה החיים, ככה נשמעים החיים. מה לכן הבלי החומר העכור? הן יש בחיים רוממות רוחנית, סיפוק. ואני לא מדבר על התלמידה שיושנת. התלמידה שמקשיבה, בפה פתוח, אוזניים קשובות, עיניים שוקקות, היא בולעת כל מילה. לאיזה מחלקה בראש שלה נכנסים המילים האלה? למחלקה שכשהיא תהיה מורה, אם היא לומדת בבית יעקב מסכנה גם אין לה הרבה אלטרנטיבות, או כשתהיה אימא בהתקפה חינוכית, אז זה התפקיד. ככה לובשים את התפקיד. אבל איך זה מתחבר לדרך לבית הספר וחזרה? לבית, שבו כל הזמן יש מאבק הישרדות בין הרהיטים, ההורים והאחים. אולי נחריף את ההמחשה הזו.
הילדה הזו נניח הולכת אחרי צהריים לסופרמרקט. היום כבר אין מקולת. פעם היה מקולת, אבל זה אין, נגמר. יש סופרמרקט. זה כולו הפגזה. הפגזה של תת ההכרה של מה זה החיים. ובסופרמרקט הזה רואה את המורה. זאת המורה מהבלי החומר העכור. ולא נניח שהמורה הזו קונה רק לשם שמיים, רק את המינימום הנצרך, ויוכל לשאול דעת תורה לפני שהיא קונה כמקובל היום. לילדה זה לא יעזור. ילד קולט אובייקט בהתאם לרקע שעליו הוא נמצא. המורה בתוך סופרמרקט היא חלק מהסופרמרקט. אמא שלה צדיקה שכל היום אומרת רק תהילים, ולוקחת אותה לאיזה רבי, או היום כבר אדמו"רית, שתיתן לה ברכה, אבל כשאמא שלה לוקחת אותה ברחוב, אמא שלה חלק מהרחוב. אלה החיים. איך מסתדרים עם זה? לומדים לשחק את המשחק. במקרים של חס ושלום קוראים דברים, אז להגיד תהילים, ובציבור להגיד כל מיני בעזרת השם, אם ירצה השם, זה מה שהזכרתי מקודם. זה סגנון דיבור. כשאומרים אם ירצה השם, יש לזה משמעות. סיפרתי כמה פעמים שהיה לי תלמיד שאמר לי פעם, תלמיד בישיבה טיפולית, הוא אומר לי, הרב, אם ירצה השם, מחר תופס אותו, אני הורג אותו. אני אומר לו, השם לא צריך, הרב יראה בעזרת השם, הרב יראה. מה זה? זה שמשתמשים בשפה חרדית במקום צרפתית, אין לזה שום משמעות, לחלוטין, זה כלום. אבל זה מייצר אצלנו אשליה מסוכנת. אשליה שעסקנו בחינוך. בית הספר הוא מציאות לא ריאלית. הדוגמה הכי טובה אולי לכן כמורות. אני חושב שעד היום נפוצה תופעת ילדות בגיל היסודי, במקום שלא גרים יחד, אם מפגשות פתאום באופן מפתיע, בדבר שלא מקובל את המורה בחיי היומיום, זה מורה אצלם עליצות והשתאות יוצאות דופן. מקרות את תופעה, ראיתי את המורה והיה לה כזו עגלה ומטפחת כזו וסל צהוב. מה הילדה הזו סבורה הייתה? שאחרי השיעור המורה נמוגה כעשן מתנדפת השמיים? ההתפעלות הזו היא התפעלות של כל מי שפוגש אדם מפורסם, ידוע, שמכיר אותו מעולם הפנטזיות או מהעולם הלא ריאלי, במציאות הריאלית. אני לא צריך עכשיו להסביר מהי ההתפעלות הזו, אבל זו התפעלות מאוד נפוצה. קראת על מישהו הרבה ופתאום את רואה אותו, את מתרגשת. אולי אני אגיד במשפט אחד בלי להסביר. כל אחד בתת ההכרה שלו, יש לו גם מערך של פנטזיות, שבהם הוא מסדר את העולם שלו לפי התוכניות. יש את המציאות הריאלית. והם מנותקים. כשמישהו ששייך למערכת של הפנטזיות, פתאום מתחבר לעולם הריאלי, זה נותן אשליה לא מודעת שגם שאר הפנטזיות הולכות להתממש. זה התפעלות לפעמים ברמות שהן נראות טירוף הדעת ממש. אבל זה היה בסוגריים למי שמתעניין, לא רוצה להיכנס לעומק העניין. מה שחשוב זה להמחיש את הבעיה. להמחיש שרוב העיסוק של הילדים שלנו, רוב שעות היום לא קשור לחינוך. תכף נגיע למה שקורה בבית. אם כן, סיכום הדברים עד עכשיו. לא מדובר על צביעות, מדובר על בעיה של דיכוטומיה, של חיצוי, של מערכות מקבילות, של נתק מוחלט בין המערכת הלימודית, אנחנו לומדים ערכים, מלמדים ערכים, לבין החיים עצמם. כשהחיים עצמם בחברה המודרנית הם חיים של להתבוסס במרוץ, להתבוסס, אני לא יודע אם כל אחד מתבוסס בזה, אבל להסתחרר בתוך המרוץ המטורף הזה של לגרות יצרים ולנסות לספק ושוב לגרות, זה החיים. ויש מערכת מנותקת, המערכת הייצוגית, המערכת החברתית, המערכת שבה אני מעצב את עצמי כחלק מהקהילה החרדית. זו הנקודה הראשונה ואנחנו עוד נעסוק בה. אבל מעבר לתיקון הזה, גם עם הדוגמה האישית, בעיית הדוגמה האישית בצורתה המקורית, יש לנו בעיה מאוד רצינית. כי למרות, כמו שאמרתי, שהדברים עתיקים, יש להם אפילו מקורות תורניים, המציאות סותרת לנו את העיקרון הזה, שוב ושוב, תופחת על פנינו. די מתסכל אותי אפילו היום להודות שלקח לחבריי ולי הרבה מאוד זמן עד שהבחנו בסתירות האלה. זה היה כל כך מקובל וכל כך פשוט וכל כך הגיוני שהדוגמה האישית קובעת, עד שלמרות שהמציאות תפחה על פנינו, שוב ושוב לא הבחנו בזה. רק כשהקדוש ברוך הוא גלגל לידינו כמה מקרים שפשוט בלבלו אותנו, פתאום שמנו לב שיש כאן בעיה. יש היגיון בדברים,
יש מקורות תורניים להם, הם מאוד משכנעים, יש גם מקרים שההיגיון הזה מוכח בשטח, ויש גם סתירות. והעיסוק בסתירות האלה הוא שחייב אותנו להתחיל להגדיר יותר מדויק מה בדיוק איזו הדוגמה האישית, מה ההשלכות שלה, איך, מתי וכמה. הנקודה העיקרית שרצינו להרוויח בזה, גם את זה אני אוסיף כבר עכשיו, הצורה הקלאסית שבה הציגו את הדוגמה האישית, בצורה המסולפת שאמרתי, היא בעצם חסרת תכלית. לפי הסגנון הזה שזה הוצג, אין איזה סיכוי, אין איזה פתרון. פעם אמרתי בכנס של יועצים, קצת, אולי אפילו הרבה באירוניה, באופן פרובוקטיבי, אמרתי להם שנדמה לי שאנחנו היועצים, כשנדבר איתם אנחנו נדבר כחלק מהם, שלא יהיה תוקף מהצד. אמרתי, אנחנו היועצים נדמה לי שהמצאנו את הפטנט של הדוגמה האישית כדי להתגונן מפני חוסר הידע, יכולת ההצלחה שלנו. כלומר, זוג הורים באים להתייעץ, ונניח שאני היועץ. יש בינינו, קוראים לזה בשפה המרשימה, אינטראקציה. קשר של פעילות גומלין הדדית. להם יש כסף ולי יש חוכמה. אנחנו עושים החלפות, נכון? זאת אומרת, הם באים עם בעיה, אני פותח את מוחי העמוס בחוכמה בלתי נדעת ובלתי נלעת ובלתי נדלת, ושולף עצה, נותן להם והם משלמים. נחמד. זה פעילות גומלין הדדית מאוד חיובית. בדרך כלל, למעלה מ-90% מהמקרים זה לא סתם ביטוי, זה סטטיסטי מוכח. העצה הראשונה לא מועילה. אם אתם צריכות ללכת לייעוץ ורוצות לחסוך כסף, תבקשו ישר את העצה השנייה. כי הראשונה לא עובדת ב-90%. חבל לבזבז. תגידו ישר, תני לי את העצה השנייה שיש לך. הם באים, אבל זה לא נורא, הם באים פעם שנייה והקשר בינינו אפילו מתחזק. להם יש עוד כסף ולי יש עוד חוכמה, יש אלטרנטיבות. מציע להם עוד עצה. הבעיה מתחילה תמיד לקראת הפגישה והשלישית, כשניצוץ מאוד מסוכן, ניצוץ של חשדנות מתחיל לרצד בין ריסי עיניהם, שהחשדנות הזה משמע, האיש הזה באמת יודע מה שהוא מדבר, וזה מאוד מסוכן, זה יכול לפגוע בכל היחסים בינינו. ואז אני ככה הוגה עמוקות ופתאום שולף את השפן. סליחה, שכחתי לשאול, איך הדוגמה האישית אצלכם? כל ההורים מקפלים את הזנב בורחים הביתה. לא יהיה אחד שיעז לקום ולומר, אצלי הדוגמה האישית בסדר, ואם כן, מסכן משהו יעבור אצלנו איזה טיפול. אז כמובן שכשאני אומר את זה לפני היועצים, כולם מתקוממים, ואז אמרתי, נכון, הגזמתי, אבל בואו נחזור אחורה ונראה כמה הגזמתי. יש כאן 70 אנשים מנוסים. זה היה הרצאה לאנשים שהמינימום הניסיון שלהם היה 5 שנים. יש מישהו שמוכן לקום, בכנות, ולהגיד שקרה לו פעם אחת, מאז שהתחיל לעסוק בייעוץ, שהוא העלה את הדוגמה האישית כנושא ראשון בפגישה הראשונה. איש לא קם. אם באמת אנחנו מאמינים שזה נושא מרכזי ועיקרי ומהותי וקריטי, למה לא בודקים אותו בפגישה ראשונה? למה הוא עולה תמיד אחרי פגישה שלישית, רביעית, חמישית? בגלל הצורה שניצגתי, זה רק לא בצורה כל כך עריפה, אבל לא במודע. כי כל אחד מאיתנו יודע שאין לזה תכלית. מה אתה רוצה מההורים? דוגמה אישית מושלמת? זה בלתי אפשרי, אין לזה סיכוי. רק אחרי שאתה לא מוצא שום פתרון אחר, אתה מרגיע את עצמך, באמת לא ברמאות, בפתרון של הדוגמה האישית. זה הקלקול הכי גדול שיצרה הדוגמה האישית. היא פשוט מבקרת את ההורים ומייאשת. כי לפי הצורה הקיצונית שהציגו, א', שהבעיה היא צביעות. ב', שהצביעות הזו מתבססת על כישלונות חד פעמיים. כשאמרתי לילד שלי שאסור לשקר, הוא תפס אותי 4 פעמים משקר, התפוצץ כל העסק. אז מה הפתרון? מה הפתרון המעשי שאנחנו מציעים להורים? להתחיל לעבוד על המידות שלהם. שמעתם אנשים שעשו את זה, שזה לוקח לאדם ממוצע בסביבות 80 שנה. את מי נתחיל להתחנך אחר כך? את הבנים של הנכדים? את הנינים שיבואו אולי לביקור? זה הרי אבסורד. אם זה היה אמת, צריך לשים את הנושא של הדוגמה האישית בבית קברות, ורק להגיד תהילים בעניין. שהילדים שלנו לא יבחינו מה אנחנו באמת, עד שלא נהיה מושלמים. זה החלק הכי מתסכל. שהדוגמה האישית יצרה בעיה שלא קיימת, סילפה את הבעיה החשובה שקיימת ויש לה פתרון, וריפתה את ידי ההורים. אז 2 הנקודות הכי חשובות, הם חזרו להם פעם שלישית, אבל אני אוספתי להם צמנים שלא תרגישו. צריך לחזור על זה. זה לא בעיה של צביעות. אני לא מציע לכם להיות צבועים. אני לא מתכוון לקיים עכשיו חוג של צבועים באופן אידיאולוגי. יש לנו בעיות שלנו מהקדוש ברוך הוא בלי קשר עם הילדים. אבל זו לא בעיה של צביעות בכלל,
ובוודאי שלא בעיה של חוסר שלמות. כל הדורות לא היו אנשים מושלמים, כפי שאמרנו, זה טבעה של מערכת חיים ערכית, רוחנית, של שבע יפול צדיק וקם. אף פעם לא היו אנשים מושלמים, זה לא דבר שהתחדש עכשיו, כך נברא האדם. וילד יכול לשרוד גם מורים לא מושלמים ואפילו להצליח. עובדה שאנחנו מוצלחים, נכון? דברים שלנו לא היו מושלמים, ככה מרגישים רוב המבקרים. אז זה הנקודה הכי חשובה. צריך למחוק את זה, ממש לשטוף את המוח מחדש. שטפו לנו את המוח בכיוון אחד, לעשות שטיפת ניקיון. לא הבעיה של הצביעות, כמובן שצריך להשתדל, חלילה לא להיות צבוע, זה לא קשור. אבל אם לא מדובר בצביעות מאורגנת, אידיאולוגית, מתוכננת, במין סגנון חיים של רמאות, כמו שתיארתי, מי שמחלל שבת באופן קבוע ומחנך נגד חילול שבת, שעל זה אין מה לדבר בכלל. אבל אם מדובר על הכישלונות היומיומיים, לא זו הבעיה, וזו בעצם בכלל לא בעיה. אבל לפני שנראה מה כן, נדייק יותר, אמרתי שיש לנו בעיה אחרת עם הדוגמה האישית, שהמציאות של החיים סותרת אותה שוב ושוב. וזו הבעיה הגדולה. אני רוצה להציג את הסתירות. סתירה אחת אציג כקבוצה של סתירות, וסתירה שנייה נעסוק בה באופן מפורט, כדי שתוך כדי הצגת הסתירה נגיע לפתרון. סתירה לעיקרון של הדוגמה האישית. כשאני אומר סתירה, כוונתי לומר שיש לנו מקרים של דוגמה אישית שלילית, שניתן להוכיח, להיווכח, להשתכנע לפחות, שהדוגמה האישית השלילית הועילה. ויש לנו מקרים הפוכים של דוגמה אישית חיובית, שניתן לטעון ולשכנע שהדוגמה האישית החיובית היא גרמה לנזק. כמובן שזה צריך איזושהי הבהרה בסוף, תיקון של הניסוח, אבל בצורה של אנחנו עומדים בה עכשיו, ברמה שאנחנו דנים בה עכשיו, בעיית הדוגמה האישית, לפני שמסבירים מהי, צריכים לתקן את הסתירות האלה. אני מדגיש סתירה. הטענה אני מסביר את המושג סתירה. הטענה שיש דוגמה אישית שלילית שלא הזיקה, או חיובית שלא הועילה, זה לא סתירה. זה לא נקרא סתירה, כי למרות שכולנו יודעים שנניח שדוגמה אישית היא מאוד קריטית בהשפעה, כולנו יודעים שיש עוד הרבה גורמים משפיעים, ויכול להיות שגורם אחד מנטרל גורם אחר. זאת אומרת, כשאפשר להצביע על דוגמה אישית חיובית שלא מועילה, או שלילית שלא מזיקה, זה לא סתירה. סתירה זה כמו שאמרתי, שלילית שמועילה או חיובית שמזיקה. מה? אם אני אומר שדוגמה אישית חיובית צריכה להועיל, יש מקרים שהיא לא הועילה, זה לא סותר את העיקרון שהדוגמה צריכה להועיל, נכון? כי גם אם צריכה להועיל, אולי במקרה הזה היו הרבה גורמים שקלקלו את התועלת. אבל אם אני מראה שהדוגמה האישית הזו היא זיקה, זה נקרא סתירה. כל אחד מהמקרים שיציג מובן לכשעצמו. אני עכשיו מציג את זה כסתירה לפני שהבאתי את המקרים. כשהביא את המקרים תראו שזה מאוד מובן המקרה לכשעצמו. אבל זה מחייב אותנו לנסח מחדש את ההבנה של העיקרון של הדוגמה האישית. כאילו, נגיד במילים אחרות, אנחנו צריכים לדעת מתי דוגמה אישית שלילית מזיקה, מתי היא מועילה. מתי דוגמה אישית חיובית מזיקה, מתי היא מועילה. ובצורה יותר נכונה, איך לעשות את זה בצורה נכונה, את שניהם. למנוע את זה ולייצר את זה. נתחיל כך. בכוונה אני בוחר בדוגמה הזו משום שהיא גם שוברת מיתוס שעדיין מקובל בציבור, ויש לי איזה תחביב לשבור מיתוס עם מין יצר כזה. במשך שנים רבות מאוד היה מקובל בעולם המקצועי שילדים שגדלו בבתים שבהם היחסים בין ההורים היו מאוד לא תקינים, הילדים האלה מועדים בעצמם לבנות לעצמם בתים עם יחסים מאוד לא תקינים. זאת אומרת, בת שגדלה בבית שבו היחסים בין ההורים שלה היו מאוד לא תקינים, כך היה מקובל, יש לה יותר סיכוי שכך יקרה בביתה שלה לכשתינשא. זה היה מאוד מקובל, היו כביכול מחקרים סטטיסטיים שהוכיחו את זה, אבל האמת היא בדיוק ההפך. אני אסביר גם את הנתונים, את ההיגיון שבהם, וגם אני רוצה כמה מילים להסביר איך נוצר המיתוס. יש כאן תועלת מצד הנושא לכשעצמו. זה דבר מאוד מעניין, וגם חשוב לחוג שוחרות המדע שביניכם,
כפי שאמרת, הציבור שלנו מתייחס למדע ביותר הערכה ממה שהם עצמם מתייחסים לזה, שתראו איך בונים מחקרים מדעיים, בעיקר במדעי ההתנהגות, שם אני לפחות מכיר את המערכת. איך הגיעו למסקנה שילדים שגדלו בבתים לא תקינים, יש להם יותר סיכוי לבנות בעצמם בתים כאלה? הם ערכו את המחקר בדרך הנוחה ביותר. איפה הלכו לבדוק את הנושא? אני שואל שאלות רטוריות. הם הלכו, אם אין לי תשובה אני לא מעז לשאול, כי אני אחר כך גמגם ואתקע. הם הלכו לבדוק את זה אצל יועצים שעוסקים בזוגיות, בשלום בית, בשפה שלנו. עכשיו, מטבע הדברים, כל אלה שאין להם בעיות לא הגיעו לשם. זאת אומרת שהם מראש בדקו בלי לשים לב את החתך שהוא בעייתי. הלכו ליועץ לשלום בית, אמרו יש לך 100 מקרים, כמה מתוכם בעצמם גדלו בבתים כאלה? אז הוא אמר 70%, נניח, אז מלא רואים שהרוב הם כאלה. אבל אולי יש, אם היית בודק 100 אנשים שמתארים 100 זוגות שהחיים שלהם מצוינים, והיית שואל אותם, והם מדבר לך שיש בין 90% שבאו מבתים כאלה. מבינות את הטעות? זו הטעות הכי חמורה. רוב המחקר התבסס על מקומות שבהם היה אפשר לקבץ הרבה זוגות שמדווחים על המצב ביניהם, והמקומות האלה הם תמיד המקומות ששם נמצאים הבעיות, לא המצב החיובי. יתרה מזו, בעיה נוספת קיימת, שהטרנד, הסגנון האופנתי, עד לפני 10 שנים ודאי בכל העולם היה, שכל בעיה שקיימת לפניך עדיף לתלות בהורים. כלומר, גם מאותם סיפורים שכן הציגו את הבעיה כנובעת מההורים, חלק מהם זה פשוט לא נכון, זה הייתה האופנה, אם אפשר להאשים את ההורים יותר טוב. יש לזה סיבות רבות. סיבה אחת היא סיבה שהייתה קצת מקצועית, אז היה ויכוחים בין השיטה הביהביוריסטית לגישות הפסיכודינמיות. הוויכוח האם כל בעיה נובעת מאיזה שורשים במקור, או יש גם בעיות שנוצרות כאן ועכשיו. אבל חוץ מהוויכוח המקצועי, שכבר נגיד פחות חריף היום, יש גם למטפל אינטרס מודע ולא מודע לתלות את הבעיה בהורים. קודם כל אינטרס שחלק מהם גם הודו בו. באים אליי זוג אנשים, הם רבים ביניהם מי יוריד פח אשפה. דוגמה קלאסית של בעיה עמוקה בשלום בית. וזה הבעיות היום. זה מאוד עצוב. לא בדיוק פח אשפה, כן? זה כבר מצאו פתרון, אנחנו לשאול דעת הוראה, אבל זה רמת הוויכוח. זה מדהים ממש. מה אתה עושה עכשיו בסיפור הזה? זו בעיה מאוד רצינית. קודם כל מבחינה מקצועית, רוב המקרים של שלום בית שמגיעים לטיפול ומצליחים, אלה שמצליחים, כל אישה נבונה, קצת ניסיון חיים, קצת יכולת להקשיב לאחר, יכולה לפתור אותם בלי שום תעודה מקצועית. זה בעיה ביוקרה המקצועית. זה יש לכל בעיית הפסיכולוגיה. אני מדבר על אותם מקרים שהיועצים מצליחים, אלה שלא מצליחים אז זה כבר לא חוכמה, אבל רוב המקרים, מדבר על 60-70% מהמקרים, 70 אפילו, שהיועצים המקצועיים מצליחים, כל אישה נבונה ששני הצדדים היו מוכנים, כל איש ואישה נבונים היו יכולים לפתור את זה בלי לעבור שום קורס. מה הופך את היועץ למקצועי? יש מין צורך פנימי לא מודע של בעלי מקצוע לשמר את האיכות, את היוקרה המקצועית. למשל, לדבר בלועזית. זה סורב שאני מקצועי. אני לא עושה את זה בכוונה לרמות, אבל זה חלק מהאווירה שאתה רוכש בלימוד המקצוע. אז להגיד למישהו שהבעיה היא, אבל אם מישהי בא ואומרת שיש לה בעיה, ואני אומר לה, תשמעי, זה בעיה שאת לא כל כך מבינה אותו ולא כל כך מבין אותך, בוא נשב יחד נפשר. איפה המקצועיות שלי? אבל אם מתחיל לחקור אותה עודת עברה, חוץ מזה לוקח יותר פגישות וגם יותר משתלם, אני מתברר לי שהסבתא שלה שינתה את השם לפני הנישואין, דיברנו על הבעיה הזו, וזה יצר משבר זהות אצל ההורים, ולכן הם גידלו אותה באופן לא תקין. אני הרבה יותר מקצועי, נכון? זה כבר מהסבתא. הבעיה שאחר כך גם, אני מקלקל את הטיפול, אז אנחנו מדברים בקורס ייעוץ. כי אם זה מהסבתא, האמון שלה שיכולה לתקן את זה רטרואקטיבית, קטן והולך. ככל שמוצאים את הבעיה יותר בשורש, יש פחות אמון שאני יכול לתקן את זה. אבל הנקודה השנייה שהיא אפילו מודעת, היינו פעם שוחחנו איזו התקבצות, נגיד כנס של אנשים שעוסקים בשלום בית, אני לא עוסק בתחום, רק בשביל לעזור להם, ללמד אותם טכניקות, איך מנתחים חומר, איך בודקים, איך חוקרים, הם רצו לעבוד יחד, כמה, להפיק לקחים משותפים. אז בכנס בין השאר התברר שיש מקרים שבהם הם בכוונה תולים את זה בשורשים
מוקדמים יותר בהורים, למרות שהם לא חושבים שזה לגמרי אמיתי. אני בעצמי נתקלתי בזה, אמרתי, אני לא מטפל בשלום בית, אבל יש לי תלמידים שחששו שאחרי שהם התחתנו אני אחוש בדידות, אז הם המשיכו לייצר בעיות גם אחר כך כדי שנשמר את הקשר, ושם הייתי מוכרח להתערב. ואני בתומתי או בתמימותי חשבתי פעם שאם, כמו שאמרתי, רבים על פח אשפה, סימן שיש בעיות עמוקות מאוד ביחסים ביניהם ברגש, וזה רק הסימפטום, שם רק מתפוצצת הבעיה. ככה חשבתי. התברר לי, למרבה המבוכה, שזה לא ככה. יש לנו יותר ויותר זוגות של צעירים שהחליטו לשחק אבא אמא, תכננו את החתונה ואת השבע ברכות, ואחרי זה לא יודעים להסתדר. הזוגות האלה צריכים גננת בחירה, מנוסה, שתפשר ביניהם. אבל, חוץ מהבעיה של ההכרה המקצועית, אמרתי שכל גננת בחירה יכולה לעשות את זה, יש לי גם מבוכה לשבת מול אנשים אינטליגנטים, וכשנתן להם את הפתרון, הם מבינים ששניהם בעצם תינוקים מוגבלים. הרבה יותר נוח לי לעשות זה משהו מורכב, להוריד מהם את מסע האשמה, לטשטש את התינוקיות והילדותיות שלהם, ולתת לזה איזשהו רושם של איזשהו עיצוב של תפיסה. מבינות מה שאני אומר? לא נעים לי להגיד להם, אתם תינוקים, על מה אתם רבים? אני אגיד להם את הפתרון. אוקיי, מה הבעיה? מי יוריד פח אשפה? ראשון, שני ורביעי את, שלישי וחמישי ושישי הוא, ובשבת יד ביד תורידו בסך, כי זה מחזק את השלום בית. נכון? זה פתרון אידיאלי. אנשים צריך להבין שגם אנשים שהם תינוקיים רגשית, זה לא אומר שום דבר לגבי רמת האינטליגנציה שלהם. כי אנשים אינטליגנטים הם מרגישים מאוד מבוכים. אבל אם אני אומר שנושא פח אשפה הוא באופן סימבולי, מסמל את הרתיעה שלהם מחטא וטומאה. ויחד עם זה כל אחד קשה לו להכיר בחסרונות של השני, וכשמוריד את פח האשפה המשותף, זה מזכיר לו שיש כישלון משותף, וזה מקשה עליו את החיים. זה נשמע הרבה יותר טוב, לא? עכשיו אני אעשה את ראשון, שלישי וחמישי, כי זה המספרים הלא זוגיים, ואת השני ורביעי ושישי, כי זה המספרים הזוגיים, זה כבר יישמע תורה חדשה, אפשר לכתוב ספר, תיאוריה מרשימה. סיכום הדברים. הסתייה כאן, למרות שאמרתי שאנחנו קצת רוצים, בזמן היא מכוונת. אני רוצה שתבינו ותיווכחו שלא כאן מה שריח של מדע נודף ממנו, זה הגיוני, לוגי או משכנע. יש שטויות בשפה מדעית ויש שטויות בשפה עממית. ואין שום הבדל ביניהם, רק בשפה. נחזור לנושא. אחרי שהתבררו האמיתות השונות, או התבררה האמת האחרת, זאת אומרת, הנתונים האחרים, התברר שהרבה מאוד זוגות שגדלו בבתים לא תקינים, בנו לעצמם בתים נהדרים, דווקא בגלל שגדלו בבתים לא תקינים. לא שזה לא מובן, תראו שזה מאוד מובן, אבל זה סתירה לעיקרון, להכללה של הדוגמה האישית. משום שילדה שגדלה בבית לא תקין, המוטיבציה שלה לבנות לעצמה בית אחר, הרבה יותר גבוהה מהממוצע. היא כואב לה הרבה יותר מבנות אחרות. היא מודעת לנושא בגיל רך מאוד, נכון? היא מתבגרת מהר. היא מודעת לנושא בגיל רך. הוא מכאיב לה ולכן היא מפתחת מוטיבציה הפוכה. זה טבעי? זה ברור מה שאני אומר? והיא גם מקבלת קורס לצערי מאוד מאלף, אם כי קצת לא נעים ומביך בשלום בית. כל ילדה שגדלה בבית כזה היא בליבה שופטת. פעם היא רואה שאבא תינוק ופעם אמא ילדה קטנה. היא מבוגרת יותר. בקיצור, הבנות שגדלו בבתים לא תקנים הן יותר מבוגרות, יותר אחראיות, מוכנות להשקיע הרבה יותר מוטיבציה, והנושא הזה הרבה יותר מרכזי אצלם בחיים, מאשר השאלה אם הוא יקנה לה טבעת יהלום בגודל הזה או בגודל הזה. זה מובן, אבל איך זה מסתדר עם העיקרון של הדוגמה האישית? וכמובן, כבר עכשיו אני צריך להזהיר שלא נצא מהשיעור הזה במסקנה שלמען הילדים צריך לריב בינינו. זה לא פתרון כמה יהיה מנחדים, נכון? זה אחר כך יבוא עלה. לא שלא מובן, אבל המציאות הזו של אלפי מקרים, מבחינת ההגדרה או ההכללה של העיקרון של הדוגמה האישית, הם סותרים את זה. או במילים אחרות צריך עכשיו להגדיר את הדוגמה האישית בצורה אחרת כדי שנדע מתי ההתנהגות של ההורים גורמת לילדים, אם זה נכון בכלל, להזדהות איתה או מטמיעה את ההתנהגות הזה בליבם, ומתי היא גורמת לנוגדנים. כל אחד מאיתנו יודע, לא הייתי צריך להציג את זה כל כך מסובך. חוץ מה שאמרתי שאני רוצה קצת לסטות, להזכיר את הנושא, או לשבור את המיתוס ההוא. אבל ברור לנו, כל אחד יודע מזיכרונו שהיה הרבה דברים בבית שלו שלא מצאו חן בעיניו, והוא החליט שאני בבית שלי לא אעשה את זה, נכון?
ברוב הדברים לא עמדנו, אבל בחלק מהם עמדנו. אז העיקרון של הדוגמה האישית הוא לא קטגורי, הוא לא כוללני. אז זהו, בזה סיימנו את הדוגמה הזו. הסיבה שאמרתי שיש לי אינטרס דווקא להביא אותה, אולי אני אוסיף עוד רק את המשפט הזה, משום שהתברר שאפילו שעצם העובדה שהסבירו ברבים ופרסמו לכל המון העם שמי שגדל בבית לא תקין, יש סיכוי רב שיהיה לו בית לא תקין, זה עצמו גרם את הבעיה. משום שבשביל להצליח לבנות בית בלי להיכנס לעומק הסוגיה, אז כל אחד מבין שצריך הרבה אמון, הרבה אופטימיות, הרבה לסמוך על, נכון? ומי שנכנסת מלאת חשדות וחששות, בטח יהיה לי, בטח יהיה לי, בטח יהיה לי, כל מילה היא מנפחת, כל אי הבנה היא מגזימה, זה עצמו יוצר את הבעיה. וזה הוכח שבמקומות שבהם פרסמו שהאמת היא לא כזו, ושמי שגדל בבית לא תקין יש לו יותר סיכוי מהממוצע לבנות בית נהדר, אז התחיל להשתנות הסטטיסטיקה. זה הוכח. המסקנה, אם אתם רוצות לדעת אמת מדעית, זה לא משנה, כי זה משתנה כל הזמן, אבל הגרף המקובל היום הוא כזה. אם אנחנו מדברים על ממוצע של כלל האוכלוסייה, אלה שגדלו בבתים לא תקינים, הם נמצאים הרבה בקצה העליון, יותר מאחרים בקצה התחתון, מעט בינוני. כלומר, בבתים כאלה יש מעט מאוד, מעט יחסית, סטטיסטית, מעט מקרים שבהם הבית הוא חצי-חצי, יש הרבה יותר מקרים מהממוצע של בתים נהדרים, ויש גם קצת יותר מקרים מהממוצע של בתים עצובים. באמצע זה פחות. אבל יש להניח שככל שאנשים יותר ידעו את הנתון ההוא, יש סיכוי שהנתון הזה של הבתים הטובים יותר יתגבר ויתחזק. אז אם כן, זה הדוגמה הראשונה, כשחוזרים לנושא של הדוגמה האישית, זו הדוגמה הראשונה לסתירה. עכשיו דוגמה הפוכה. אני רוצה להציג דוגמה של עיקרון של דוגמה חיובית שהזיקה. הפעם לא אדבר על קבוצת מקרים, כמו שדיברתי בדוגמה השלילית. אדבר על מקרה פרטי, מפורט, תוך כדי הצגת הסתירה נמצא גם את הפתרון שלה, ומהפרט נכליל, נלך לכלל, ונגדיר מחדש את מה שלמדנו ביחס לדוגמה האישית. לפני זה הערה מביכה קצת. אני אגיד אותה בשיא הזהירות, אבל יש צורך להגיד אותה. לא הערה מביכה, הערה סבוכה, יותר מדויק. במשך שנים התנהלה מעין שמועה בציבור, לפיה כביכול בתים יותר טובים מבחינה רוחנית וערכית, יותר מועדים להיכשל בבעיית הנשירה מאשר בתים ממוצעים או פחות. הייתה מין שמועה כזו בעיתונים, במושג הרחב של העיתונים שקוראים לעצמם חרדים. זה היה רמוז בכמה מהם שעסקו בזה כנושא קבוע תקופה מסוימת. עיתון אחד אפילו אמר את זה במפורש. את הטענה לפיה בתים יותר ערכיים, יותר רוחניים, יותר מועדים להתקל באסון הזה של נוער נושר ומנותק. הטענה הזו לכשעצמה היא שקר גס וגם מנוול, סטטיסטית. לא על זה שום בסיס, זו התרשמות, וההתרשמות של הציבור מטבעה היא לא נכונה. כלומר, ההתרשמות הזו במקרה הזה היא מאוד ברור כיצד היא נוצרה. כשקרה אסון חינוכי בבית שנחשב טוב, חשוב, בית חשוב לשון הקודש זה צורת פעול, כולם חושבים עליו, אז הוא נהיה חשוב, נכון? אז כולם יודעים, הרבה אנשים מדברים, עוסקים, משוחחים, מתלחשים, זה נהפך נושא מרכזי. כשזה קורה בבית שנמצא בשולי החברה, יודעים על זה הרבה פחות, וגם מתעסקים הרבה פחות. לכן, המקרים הבודדים שהיו מבתים כאלה נהפכו לשיחה מרכזית, והבתים האחרים לא. אז סטטיסטית, קודם כל, זה לא נכון. ובכל זאת אני מזכיר את זה, כי כאן יש בעיה. ישבנו כמה פעילים, אנשי שטח, לא הדברנים בעיתונים, וחשבנו, לא, מישהו, אפילו לא אחד מאיתנו, מהקבוצה שלנו, מקבוצה אחרת, הוא זימן אותנו, ביקש שנוציא איזה מסמך הצהרה בכתב, ונשלח את זה למערכות העיתונים, שיפסיקו את השטיפת מוח המנובלת הזו. זה שקר, אנחנו כאנשי שטח מעידים שאין איזה בסיס. זו הייתה המטרה. וחתמנו כולנו, אבל תוך כדי החתימה הרגשתי ש3-4 מאיתנו הגיבו באי נוחות מסוימת. ואז שאלתי, אחד מהם, הראשון שאלתי אותו, אתה לא חושב שזה נכון? הניסיון שלך שונה? הניסיון שלך? הוא אומר, לא, זה נכון, אבל יש כאן משהו.
ואז גם היו 4 בסוף שהייתה להם בעיה עם זה. מצד אחד כולנו ידענו, גם יכולנו להוכיח את זה במספרים, שהטענה הזו היא שקרית, ויחד עם זה, כשבאנו להצהיר שהיא שקרית, הם הרגישו לא נוח. אתם מבינות את המצב המסובך שאני מתאר. וכשהתחלנו לדון בזה קצת יותר לעומק, ולפרט, יש לנו כוונו עוד פגישה, התבררה הבעיה. למרות שסטטיסטית זה לא נכון, היו הרבה מקרים שאנשי השטח הרגישו כאילו באמת הרמה החיובית של הבית היא שגרמה לקלקול. זאת אומרת, זה לא נכון סטטיסטית שבבתים כאלה יש יותר מאשר בבתים כאלה. זה שקר. אבל הבסיס של השקר, המעט אמת שבשקר, הוא ההרגשה שיש מקרים שהנשירה של ילד הייתה דווקא בגלל הרמה הגבוהה של הבית ולא בגלל הרמה הנמוכה. מבינות? זה לא ממש אפשר להוכיח, כי אתה צריך לקחת את אותו ילד, לגדל אותו פעם בבית כזה, פעם בבית כזה. אי אפשר להוכיח דברים כאלה. אבל ההרגשה הייתה. ההרגשה הזו העסיקה אותנו מאוד, וכשאני אציג את הפתרון של הדוגמה האישית החיובית שהזיקה, הנושא יובן היטב. אבל כבר עכשיו, זה שאלות מסוכנות, אני מעדיף להגיד את התשובה לפני כל התהליך שמוביל אליה. ההסבר לתופעה הזו הוא פשוט. מדובר אומנם בבתים ברמה ערכית גבוהה, אבל מבחינה חינוכית, הם לא עסקו מספיק או נכון בהנחלת הרמה הגבוהה לילדים. זה מובן? זה לא בגלל חלילה שהם היו ברמה ערכית. יש כאן הזנחה של חינוך, לא שיש כאן חיסרון במעלה. מובן מה שאני אומר? אני אקח דוגמה מאוד פשטנית, כדי שהנושא יהיה ברור כבר עכשיו. נניח שאני מחמיר בהלכות כשרות הרבה יותר מהממוצע בקהילה שבה אני גר. רוב הממתקים שמותרים לחברים של לילדים שלי אסור. מחלקים אפילו בכיתה דברים שהילדים שלי לא יכולים לאכול. אם אני לא מצליח להנחיל לילדים של הרגשה של סיפוק ורוממות וחשיבות בוויתור שלהם, ולא מצליח גם לפצות אותם, צריך את שני הדברים, אני גורם להם גירוי לממתקים הרבה יותר מאשר ילד ממוצע בכיתה. זה מובן מה שאני אומר? ברור? אז זה לא הרמה הערכית שלי מקלקלת. העובדה שרציתי רמה ערכית בלי לחבר את הילדים אליה. זה מובן? אז הפתרון הוא לא להתחיל להידרדר, אלא להתחיל להעלות את הילדים יחד איתנו. זה התשובה באופן עקרוני, אבל הנושא הבא ימחיש את זה ברמות שצריכות לעניין כל אחד מאיתנו, גם מי שרמת המצוות המעשיות שלו לא גבוהה מהממוצע. הדוגמה שמעתי היא פשטנית, כי מדובר על בעיה מעשית, ממוקדת, התנהגות פרקטית, זה קל מאוד להצביע. זה הנושא. הכרתי זוג אנשים, מכירים, רחוקים, שעלו מארצות הרווחה, שניהם היו שייכים לחוג שבארצות הברית נקרא Modern Orthodox. זה לא בדיוק חרדי מודרני, כי בארץ זה עוד לא מאוסר כל כך. זה אנשים שבעצם בהתנהגות שלהם, בקיום המצוות היומיומי, הם די פשרנים עד מאוד, אבל בעיקרון ההשקפתי אין להם ויכוח אידיאולוגי, רק הם פטורים כי הם כאלה. ושניהם היו בעלי מקצוע, זוג אנשים, הוא ואנשים מאוד מכוננים, וגם לכן הם עשו עלייה, כמו שאומרים בעברית עכשווית, לשם שמיים, כלומר בשביל משכורת עתק. הוא היה מומחה ברמה בינלאומית בתחום המחשבים, והיו זקוקים לאחד שכמותו בארץ, לא היה ממש כמוהו, שתי חברות הגדולות, אינטל וסייטקס נדמה לי, לא זוכר בדיוק, ביחד שכרו אותו על מנת שיבוא לארץ, קיבל משכורת בחודש, אני לא אגיד לכם מספרים כדי לא להסיח דעתכם, אתם תחשבו על זה ולא נוכל לעסוק את זה, אבל משהו שהוא דמיוני, פנטסטי לחלוטין, דמיוני לחלוטין. גם היא הרוויחה 3-4, לפחות 4, פי 4 מהמשכורת הממוצעת בשוק, אבל לא התקרב לרמה שלו, רק רמז במה מדובר. זה מין תוספת ככה לפיצוחים כמו שאומרים. עלו לארץ, קנו לעצמם אחוזה על הכרמל, והתחילו לבנות שם את ארמון חלומותיהם. אני סייעתי להם קצת, היה לי איזה קשר איתו קודם, ואולי הוא מצא איזה קרבת משפחה מפולפלת, אני לא מתמצא בענפי היחוסין המסובכים, אבל לא היה לו מישהו אחר בארץ, והיה לי גם קשר איתו מסיבות צדדיות, שוליות. לא היה לו מישהו אחר, אז אני קצת סייעתי לו בתהליך הקליטה, אבל לא היה קשר בין המשפחות. לא רציתי שהמשפחה שלי תחשף לרמת חיים כזו אגדית, לא נורמלית בכלל. תקופה
מסוימת כבר ניתק הקשר, והתבססו, שמעתי באיזה מסיבה משפחתית, שהוא הגבר עזב את עבודה והתחיל ללמוד תורה. אמרתי, זה טעות, זה לא ייתכן פשוט. הוא בא מרקע שבכלל לא צריך ללמוד תורה, זה אפילו אולי לא מעלה. צריך קצת, מקסימום דף יומי זה כבר... עזוב את העבודה, ללכת ללמוד תורה, לא נראה לי. אבל על איזה עוד שמועה ועוד שמועה, בסוף זה התבסס, התברר לי שהוא באמת עזב את הלימוד והתחיל ללמוד תורה. אמרתי, כנראה משבר גיל העמידה, יש משבר כזה. בגיל שבו כבר אי אפשר לעמוד, אז מתחיל משבר גיל העמידה, כך קוראים לזה. זה עובר, חצי שנה מקסימום זה עובר, מתגברים על זה. אבל זה לא עבר. פגשתי אותו באיזושהי הזדמנות אקראית נגיד, ושאלתי אותו אם זה נכון השמועה המוזרה הזו, והוא אומר לי כן. ואני שואל אותו, מה קרה לך? כי אני מתעסק בתחום הנפש, אני יכול לסייע לו, אם יש לו איזה בעיה. והוא אומר את זה, זה מאוד מעניין שהוא אמר את זה כמתנצל. המנגינה שלו הייתה בטון של התנצלות. הוא אומר, תראה, היה לי יום הולדת של 40. לאמריקאים גם לגברים יש יום הולדת, זה מאוד מעניין. היה לו יום הולדת של 40, והוא ישב עם רעייתו, והם החליטו שזה לא תכלס. הם לא באו לעולם בשביל להרוויח כסף ולבזבז, להרוויח כסף ולבזבז. איפה נגמר כל המעגל הממוחזר הזה? חיפשו משהו יותר משמעותי. ואז החליטו שהוא ינסה, והצליח, בא לו. רואים עליו בצורה שהוא מדבר שיש לו סיפוק, שטוב לו עם זה. ואני שואל אותו, לא התחרטת? הוא אומר לו, אפילו הציעו לאפשרות. יש בלשון המדוברת היום, כשרוצים לתאר מצב שבו אנחנו מבקשים לאפשר לאדם לסגת מעמדה בלי שתיפגע יוקרתו, גאוותו, אומרים, מציעים לו סולם לרדת מהעץ. מכירות את הביטוי? במקרה שלו הציעו לו מעלית מרופדת עם מוזיקה אקוסטית וקורסה לרדת מהעץ. אחרי שהם לא מצאו לו מחליף, הם הציעו להצעה שאי אפשר לסרב לה, שהוא ימשיך ללמוד ויחד בזה יקבל את המשכורת, וכל מה שהוא נתבקש לעשות זה פעמיים בשבוע, 3 שעות אחר הצהריים, פעם בחברה הזו, פעם בחברה הזו, ושיהיה קשור איתם בקשר של ביפר, הזאת לא היו כל כך נפוצים מהסלולריים, בכלל נדמה לי, אבל כבר התחילו המכשירים האלה, שאם יש בעיה תוך כדי עבודה, יתקשרו אליו למקום שהוא לומד ויענה להם בטלפון. הוא הסביר לי שגם כשהוא עבד, רוב הזמן ישב במשרד ועונה להם בטלפון לכל המהנדסי מערכות. נו, אז למה הוא לא הסכים? או למה זה ועולם הבא גם יחד? מה יותר טוב מזה? גם ללמוד, גם לקבל משכורת. מה זה ממש מצב של גאולה. הוא אומר לי שוב, כמתנצל, הוא מסביר כאילו את החסרונות שלו. יש לזה גאון בתחומו. אבל הוא אומר, שמה, אני טיפוס כזה, יש לי איזה בעיה, חיסרון, שאני יכול להתרכז רק בנושא אחד, מרכזי. אם יש לי עכשיו בראש איזה ניהול פרויקט מחשבים גדול, אני הולך לישון עם זה ואני קם עם זה. ואם אני מתחיל ללמוד, אז הראש שלי בזה, אני לא יכול לעבור מאחד לשני, זה לא עובד אצלי. מתנצל. זו דוגמה הכי יפה שאני מכיר, של נאה דורש ונאה מקיים. זה לא סיסמאות כל חפציך לא ישבו בה, וטוב סחרה מכל סחורה, הוא חי את זה, הוא קיים את זה. וגם רואים עליו שיש לו סיפוק. בתקופה אחרי הפגישה השנייה שלנו, מתקשר להם ומבקש שאני אפגש עם הילד שלו, ילד בן 11. לא הגיל שאני מתעסק איתו, גם לא הנושא שאני מתעסק איתו, אבל גם לא היה לי נוח לסרב לו, וגם זה סקרן אותי, כי זה היה הנושא שאז חבריי ואני עסקנו בניסיון להבין מחדש את התחום הזה שעליו אני מדבר איתכן, והייתה לי הרגשה, אינטואיציה שזה קשור. מה הבעיה שלו? הילד שלו, שהתלמיד מצטיין, ירש את הכישרון משני הוריו, לאחרונה מתחיל להידרדר בלימודים, כלשון האבא שלמד עברית באולפן, הוא מתחיל להביע שאט נפש ביחס ללימודים. ילד כישרוני, מי שיודע להביע שאט נפש, צריך להיות מאוד כישרוני, ביחס ללימודים בכלל, בפרט ביחס ללימודי קודש. הייתה לי הרגשה שזה קשור למהפך שקרה בבית, לא הייתי בטוח. החלטתי שאני אפגש עם ילד, לא יודע, טוב לילד בגיל הזה לפגש איתי, אבל ננסה. מהר מאוד הצלחתי, כמו שאומרים, להפשיר את הקרח, להגיע איתו לשיחה, כי הוא הכיר אותי כבר מקודם. ואז שאלתי אותו, תגיד חמוד, מה הדבר הכי חשוב בחיים? והייתי בטוח שיגיד לי תורה. כי כל ילד נבון יודע לא להגיד מה שהוא חושב, אלא מה שהמבוגר רוצה לשמוע. ציפיתי לתשובה הזו, ומראש היה לי כמה שאלות תוקפות לאט לאט להגיע גם לתשובה האמיתית. אבל הילד הזה בלבל אותי. הוא אומר לי ככה ישר בפנים, כסף. אמרתי לו, אתה בטוח? כי זה לא לפי התוכנית, והשאלות שלי לא הסתדרו. הוא אומר לי, כן. עכשיו אני חושב איך אני ממשיך מכאן, כי זה לא היה בתוכנית. אז אני ככה עוד מנסה לי להרוויח זמן, אומר לו, ומה אם ללמוד תורה?
כי זה התשובה שאת צריך להגיד לי לפי התוכנית שלי. הוא אומר לי גם, קצת. אמרתי לו, למה זה חשוב ללמוד תורה? לא יודע, כך כולם אומרים, של העולם הבא, לא יודע. נכון, ממש מרגש, יכול להתחיל להחזיר בתשובה. ואז אני שואל אותו, ותגיד לי, ומאיפה אתה יודע שכסף זה הכי חשוב בחיים? גם זה בגלל שכולם אומרים, או בשביל העולם הבא, או לא קונים שם כרטיסים? הוא אומר לי, לא, זה אני יודע לבד. אני שואל אותו איך. עד עכשיו הצגתי את הסתירה. עכשיו תראו את הסתירה ואת הפתרון. כל הצרות שלנו בחיים, הוא אומר, זה בגלל שאין לנו כסף. ותוך כדי כך שהוא מדבר, טון הדיבור שלו נעשה מאוד מריר, הפנים שלו מזדעפות, הוא מתחיל להטיח את הדברים. כל הצרות שלנו בחיים זה בגלל שאין כסף. כל דבר שאני רוצה לקנות, הוא אומר, עכשיו אין כסף לזה, עכשיו אין כסף לזה, עכשיו אבא לומד, אין לנו כסף. אבא חוזר מהלימוד, תמיד היינו יושבים בכיף, מדברים שחוזר מהעבודה, עכשיו הוא חוזר מהלימודים, יושב עם אמא, מתכננים קודם, נחזיר את החובות האלה, נחזיר את החובות האלה, ניקח מכאן, נחזיר לכאן. אם אין לנו כסף, אין לנו טוב. הנה דוגמה קלאסית של דוגמה אישית חיובית שמזיקה. האבא באמת נאה דורש ונאה מקיים, האמא באמת נאה דורשת ונאה מקיימת, והילד באמת בגלל זה מגיע למסקנה הפוכה. והאמת היא שהבעיות שלנו, בחוגים שלנו כולן, כשהן שייכות לתחום הדוגמה האישית, עכשיו זה ממש הפוך ממה שהציגו, זו הבעיה. רוב הבתים חיים ברמה ערכית גבוהה שהם לא מצליחים להנחיל לילדים, לא שהם בתים צבועים. זו האמת. לפני שאנחנו ניכנס להרחבה וצריך הרבה לנתח את זה ועוד הרבה נדבר על זה, אני רוצה להסביר רק, לתמצת או לסכם רק את מה שראינו כאן. ראינו כאן דוגמה אישית חיובית, ראינו דוגמה אישית חיובית שהזיקה, וברור לנו גם מה שאמרתי כבר בתור תשובה לפני השאלה, שהזיקה משום שההורים לא הצליחו לחבר את הילד למה שהם עשו. זו הבעיה שלנו היום. העיקרון הנכון בדוגמה האישית, אני אחזור על זה פעם הבאה, ולכן אני אומר את זה עכשיו בסוף כדי שאוכל לחזור על זה עוד פעם. מה שנשאר נכון מהעיקרון של הדוגמה האישית, מה שנשאר נכון זה שעיקר החינוך זה חוויית החיים עצמה. לא מה שמלמדים, לא מה שמסבירים, לא מה שאומרים, חוויית החיים עצמם. גם סיפור יכול להיות חינוך אם את מספרת אותו כל כך חי שהילד ממש חי אותו. זה מובן? אבל כך או אחרת, עיקר חינוך זה חוויית החיים עצמה. אז אין ויכוח. אבל ההנחה השגויה, שהצורה שאנחנו תופסים את המציאות של הבית, כך הילד תופס את זה, היא מוקד הכישלון כאן. אנחנו יש לנו מבט שלנו, ולילד יש את המבט שלו. וכדי להבין את החינוך צריך להבין איך הילד רואה את הדברים. הנה זה הדוגמה. אני אחזור וארחיב מאוד ואסביר בפעם הבאה, אבל תראו את הדוגמה הזו. ההורים חשו סיפוק. הילד היה לו משהו מהסיפוק הזה? ההורים עברו מעולם חומרי לעולם יותר מרומם. אפשר היה לראות עליהם שרואים את הסיפוק הזה אפילו. גם יכולנו להוכיח את זה. הרי כל רגע הם יכולים לחזור, לרדת במעלית שדיברנו עליה. והם לא עושים את זה. סימן שטוב להם. הם לא חרדים בלית ברירה. הם לא למדו תורה בגלל שאין משהו אחר. הם באמת בחרו בזה. אבל הילד לא השתתף בכל זה. הילד לפני כן היה לו נוח, ועכשיו לא נוח. גם הסבל של הילד צריך לדעת, זה לא סבל אובייקטיבי, אם יש בכלל דבר כזה אובייקטיבי. המצב הכלכלי שלהם היה מעולה. יכולתי להציע לכולכם את אותו מצב בלי לחשוב שאני גורם לכם איזשהו נזק. מה שהיה להם חובות זה פשוט היה שיקול כלכלי. אחרי שהם בנו את הטירה הזו על הקרמל, הם החליטו שמבחינה כלכלית יותר טוב לסיים את זה ולמכור את זה שלם מאשר כשזה 80% מסוים. וזה שיכלו לגלגל כספים, גם זה מוכיח על מצבם. היום זה בית מלון, יש שם בית מלון קטן, יוקרתי, זה היה הבית שלהם, זה משהו מטורף לחלוטין. ושאמא אמרה לו אין כסף לזה ואין כסף לזה, זה הייתה שגיאה חינוכית, לא רק שהיה לה כסף, קצת נכנסה לפניקה. בין השאר הוא סיפר לי שדרשם לנו לצחצח נעליים. דבר חדש, מאז שאין להם כסף. אולי למדתם בשיעורי היסטוריה שבתקופה הפרה-היסטורית, כשאני הייתי ילד, היו מורחים משחה על הנעל כדי לשמר את האור יותר זמן, לא כמו הם ששופכים מים עם צבע. אז התרשם לנו לצחצח נעליים, זה היה מוגזם. גם בקהילה, הם עברו לגור באיזו קהילה חרדית, יכלה לקנות פעמיים בשנה לכל ילדי הקהילה נעליים, ועדיין לא הייתה מתמוטטת. אבל הייתה תקופה שהיה לה קצת לחץ, הייתה רגילה להכנסות כאלה, ופתאום באופן יחסי רק, הם נפלו מאיגרא רמא כלכלית לעבר העמיקתא, אז היא נלחצה קצת. אבל מה הילד חווה? זה השורה האחרונה.
התפיסה הנכונה של הדוגמה האישית, זה לא באופן חיצוני, טכניקה, זה להגיד איך ההורים מתנהגים, זה מה שמשפיע על הילד. מה חוויית החיים של הילד הזה בבית הזה? לא מה חוויית החיים של ההורים, לא מה חוויית החיים שהם חושבים שהם מעניקים לילד, מה חוויית החיים של הילד. זה תהיה עיקר הבנה, ובזה בעזרת השם נעסוק בפעם הבאה. כל טוב ולילה טוב.